טרנט, אז הפועל ראשון לציון מנצחת את עירונית טבריה 2-0. סנוגו, הוא יפה מאוד את המגרש. זו ההזדמנות של כפר קאסם, אבל סנוגו נכנס לאזור הצפוף. גם הביא אותו לארץ. לא עבר בבקרה, נניח שהוא בדרכו למקום אחר. אגב, נכון לעכשיו אנחנו המקום היחיד במחזור החמישי בלאומית שלא הובקעו בו שערים. מחפש את האופציות. לא תהיה קר. יוסי לופטה. אוף! הנה המצב המסוכן. פעם השביעית. לא הבנתי, למה, אתה יודע, למה לעזוב? תשאר שם כבר, מספיק. רגע, שלושה מול שניים! למה מכבי יפו צריכה להתגונן כך? למה במשך 75 דקות אפשר לספור על כף יד את ההתקפות שהם עשו, שיש לך על הפנים שלך? של ינקל גונמן, מכה ברגל. סנוגו התחיל, סנוגו גם סיים. יפה סאגס. יפה סאגס. עכשיו ההזדמנות. יושב ראש אגדי. עכשיו הוא חושב שהוא צוחק, הוא לא מבין שהם יקנו לו 6,000 כרטיסים, הם יגיעו. אין הבעיה למעלה 6,000 כרטיסים. זאת מכבי יפו.